שלום לכולם, אנחנו נמצאים בפרק הכמותי השני במועד דצמבר 2018, שאלה מספר 11. ולפנינו שאלת יחסים, בעיית יחס. איך אני יודעת לפי המילים כפול, פי שלוש, זה רמז לבעיית יחס. אוקיי, אז עשינו רשימה. נכד צעיר, אמצעי ובכור. ועכשיו אנחנו עוברים לפי הנתונים. אומרים לנו שמספר הסוכריות שקיבל הנכד הבכור היה כפול מהנכד האמצעי. אז אם אני קוראת לאמצעי X, אז לבכור נקרא 2X. אני ממשיכה. וגדול, כלומר, הסוכריות שקיבל הבכור, המספר הזה היה גדול פי 3 ממספר הסוכריות שקיבל הנכד הצעיר. אוקיי, אז בחרתי מספרים, בחרתי לסמן את האמצעי בתור X. אני לא רוצה להישאר עם מספרים לא שלמים. אז אני מתחילה מהנתון השני. הנכד הבכור קיבל פי 3 מהנכד הצעיר. בוא נגיד שהצעיר קיבל 2X. הבכור קיבל 6X, נכון? פי 3. והאמצעי, בעצם מספר הסוכריות שקיבל הבכור הוא גם כפול מהאמצעי. כלומר זה 3X. אז תראו, בגלל שסימן את הצעיר בתור 2X, קיבלתי בו מספרים שלמים. אחרת הייתי מקבלת שברים, שגם זה בסדר ואפשר לבנות משוואה, אבל פחות נוח. אוקיי, כעת בוא נגיע לתכלס. אין לי פה, עד כה לא אמרתי שום נתון מספרי אמיתי. והנה אני מגיעה לתכלס. הנכד האמצעי, הנה הוא, קיבל שתי סוכריות יותר מהנכד הצעיר. כלומר, 3x פחות 2x שווה ל-2. ההפרש ביניהם הוא 2. כלומר, x שווה ל-2. מצאתי את x. מעולה. עכשיו, כמה הם רוצים? מה הם רוצים? את הסך הכל. אוקיי. אז 2 ועוד 3 ועוד 6. 6 ועוד 3 זה 9, ועוד 2 זה 11. 11x זה בעצם 11 כפול 2, כלומר 22. דיינו, תשובה מספר 4, נכונה. שיהיה לך המון בהצלחה.